ברוכים הבאים לבינג' תודעתי, הפודקאסט שבו תודעה פוגשת תוצאה. זה הזמן לקחת את המיינדסט שלכם לשלב הבא ולפרוץ את הגבולות הפנימיים. אני סיגל ציון, מנטורית לתודעה ולהצלחה, וכבר 17 שנה מלווה יזמים, בעלי עסקים ומנהלים, תוך חיבור מעמיק לעולמות של פיזיקה קוונטית, תורות אזוטריות וסודות הבריאה. את כל הידע הזה אני הופכת כאן לכלים פרקטיים, שיכולים לשדרג את הדרך בה אתם חושבים, מרגישים ופועלים. בפודקאסט הזה אנחנו צוללים לתוך מה שמנהל את חיינו מאחורי הקלעים, ומפצחים את הקוד שמוציא לאור את המנהיג הפנימי שלנו. אם גם אתם מוכנים לפרוץ את הדלת לעבר הפוטנציאל הגבוה ביותר שלכם, התחילו את הבינג' התודעתי שלכם עכשיו.